דימונה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קהל יקר, ברשות בעלי האכסניה, בעלי המשפחה, בעלי ומזמיני השיעור, ראשית אני רוצה להודות לרוני המתוק, לציון נאסור, לכל החבר'ה שתמיד שותפים פה, לתורה וחסד. אני רוצה להודות לכם בשמי ובשם כל ישראל, שאלפים על אלפים ומאות אלפים שצופים בכל התקצירים שיוצאים מהשיעורים הקבועים בדימונה. רוצה להודות בשמי ובשם כל ישראל לכל מי שאחראי לשיעורים כאן. השם יברך אתכם בכל הברכות שכתובות בתורה ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, התחבטתי עם עצמי, ככה התחבטתי, האם לדרוש את השיעור שהכנתי או האם לדרוש שיעור אחר, בגלל האנשים שיש כאן, הגילאים שיש כאן. זה שיעור שהוא קצת שונה מהשיעור האחרון שדרשתי. בשיעור האחרון היו יותר אנשים מבוגרים, עם ראש על הכתפיים. אני לא אומר שפה אין ראש על הכתפיים, פשוט יש פה הרבה חבר'ה צעירים. הרבה בחורים צעירים, הרבה נוער, הרבה ילדים, הרבה אנשים בגילאים באמת 20, 30, אפילו 40. ואני חושב שדווקא השיעור שאני אדרוש פה בסייעתא דשמיא, יהיה שיעור הרבה יותר מתאים. אני רגע אחד רוצה להגיד משהו שאני אומר אותו ברוב השיעורים שלי האחרונים. אני בא לפה נסיעה של, בכללים, שעתיים וחצי. ואני רוצה להגיד לכם שכל השעתיים וחצי אני תמיד אומר לעצמי, מה אני מוציא מחמש שעות הלא חזור נסיעה לדימונה? אני לפניכם הייתי בלוד, ב-11 חודש של אישה מבוגרת צדקת. וכל הדרך לפה, אני שואל את עצמי, איך אני חוזר הביתה? מה אני מביא איתי היום הביתה לילדים, לאישה, למשפחה שאני עוזב יום שלם, חוץ משבתות, כמעט ואני לא פוגש ורואה אותם? מה אני מביא איתי? אני באמת, מי שמכיר אותי יודע, אני בא באהבה לשם שמיים. אבל מה אני לוקח איתי? מה אני עושה שאני בא הביתה? למה עזבתי את הבית? הרי שאדם יוצא לצורך העניין מהבית בערב לאיזה משחק כדורגל, אז הוא רוצה ללכת ליהנות מהאווירה של האצטדיון והמשחק. אז הוא אומר, טוב, חזרתי עם הפסד, לפחות הייתי, חזרתי עם ניצחון, איזה כיף היה לי. אני אחרי שאני בא לשיעור תורה, עם מה אני רוצה לצאת? אחד הדברים שיש לי פה שני בחורים, אני לא אוהב להגיד תלמידים, אבל שני בחורים שהם שנים על גבי שנים איתי, לומדים אצלי ואיתי, אחד הדברים שאני כל כך גאה בהם, זה בהנהגה שאני נוהג מול החבר'ה שנמצאים איתי. אחד הדברים שאני תמיד אומר, אני גאה בהם, זה בהתנהגות שלי מולם. גם שהם איתי, אני נוהג באוטו. מה? אני תמיד מחפש, מה הוצאתי טוב מהיום שלי היום? מה השגתי מהיום שלי? מה לימדתי היום? מה למדתי היום? כאילו, מה, עם מה באתי היום טוב יותר ממה שיצאתי מהבית? עם מה השגתי? עם מה חזרתי הביתה? כי הרי בסופו של דבר, לבריאות. אנחנו לא לוקחים כלום איתנו, רוני. אני מדבר על זה הרבה בשיעורים שלי. במיוחד בשיעורים פה בדימונה. מה לוקחים איתנו? רק מעשים טובים. רק דברים טובים שעשינו. רק מצוות שקיימנו. רק חסד שחסנו על אחרים ועזרנו. מי כמוכם בדימונה פה יודע לעשות את זה הכי טוב. והיום אני, כל כך חשובה לי הקדמה לשיעור שאני הולך לתת פה, כי אני כל כך גאה בהנהגות שבהם אני נוהג, את הספרים שמהם אני מוציא ומדבר. אני כל כך, אני לא גאה בשום דבר שאני עושה מלבד הדבר הזה, שזה הדרך שבה בחרתי, שזה דרך נקייה וטהורה, עם אנשים שלפני כיפה, לפני זקן, לפני שחור לבן, ואני אחד שמתלבש שחור לבן. אבל לפני הכל, להיות בן אדם. להיות אדם טוב, פשוט, צנוע, ענב, מכבד בני אדם, עושה כבוד למבוגרים. זו הדרך שאני מתווה. דרך שאני כל כך שמח בה, כי אני רואה תוצאות, באמת תוצאות טובים. אני רואה את הילדים שלי, שלא משנה מה עברתי בחיים שלי, אף פעם לא עזבתי אותם לרגע אחד. לא משנה כמה קושיים עברתי ומה לא עברתי, הם לא היו איתי בלעדיי לרגע אחד. אני מסתכל על אני בוחן את עצמי, אני שואל את הבן שלי הגדול שהוא היה מצלם אותי פה. אני אומר לו,
מה היית רוצה שאני אשתנה בו לטובה? אז התשובה שלו זה, אבא, אל תשתנה, רק תברך אותי שאני אהיה גרם כמוך. וזו תשובה שאתה מקבל מילד שבאמת בן פורת יוסף, שאני בוחן את עצמי, גם מול החבר'ה שלי. במה אני תמיד בוחן את עצמי. אדם צריך לדעת להיות ביקורתי כלפי עצמו. תמיד לבחון איפה אני לא בסדר. וככה אומרים רבותינו, יהיה אדם עורך דין את עצמו, סליחה, יהיה אדם שופט את עצמו ועורך דין לאחרים. ולא יהיה כמנהג בני אדם שהם עורכי דינים כלפי עצמם ושופטים את האחרים. היום טבע האדם בעולם זה לשפוט את כולם ולהצדיק את עצמו. טבע שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה בנו זה שנשפוט את עצמנו, אבל נהיה עורכי דינים לאחרים. איך אני מוציא את הטוב ממך ואת הטוב שלך? ואיך אני מוציא מעצמי את הרע שבי ומטיב עם עצמי להיות טוב יותר כלפיך? היום לא. היום אדם לא משנה מה הוא עושה ציון, הוא אומר אני עושה בסדר. מה שיש לי זה, אבל אתה לא עשית בסדר, אתה פגעת. לא, אני לא פגעתי. ככה צריך לעשות. אבל אתה עשית לא בסדר. לא, לא. הוא עורך דין של עצמו, אני בסדר. הוא לא בסדר. אותו צריך לשפוט. לא ככה טבע העולם צריך להיות. טבע העולם שהשם רוצה שנהיה, זה לשפוט את עצמנו, עורך דין את האחרים. היום נהיינו שופטים את האחרים, עורך דין של עצמנו. ומפה בעצם מתחילים כל הבעיות של האדם בעולם. כל ההנהגות הרעות, כל המחשבות המקולקלות, כל התוצאות המרות, שאנחנו עושים רע, מצדיקים את זה. לא עושים טוב לאחרים, מצדיקים את זה. וחס ושלום, אחרים שעושים קצת טוב, מוציאים אותם רעים. שופטים אותם. אנחנו יושבים פה היום בבית, שבדיוק לפני חצי שנה, קברו פה ילד בן 18. כשאני בשיעורים שלי אומר, שאני כל יום נמצא בבתי אבל, של הורים קוברים ילדים, אנשים אין להם מושג, כמה אני נכנס לאוטו שבור ובוכה. קשה לי, אני מודה. יש לי ילד מצד שמאל שלי בן 18 וחצי. אני רוצה להגיד לך אבא, לאבא שאיבד ילד, השיעור היום לא יהיה על כיבוד הורים. אבל דבר אחד על העניין הזה אני רוצה להגיד לך. אוי לילדים שיושבים כאן ואין להם כבוד לאבא שלהם. אוי לילדים שיושבים כאן ולא מבינים שאבא זה הדבר הכי חשוב בעולם שלהם. אוי למי שנמצא כאן ולא מבין שאבא זה לא עוד סתם אדם. זה מלך בעולם הזה. זה מלך העולם. זה שווה לבורא עולם. אני פגשתי אותך בשיעור הלפני האחרון בדימונה אצל רוני בבית. יצאנו החוצה וביקשת ממני שיעור לתאריך הזה הספציפי, שזה חצי שנה של הבן, ולא היה לי פנוי. אתה יודע למה עשיתי הכל לפנות? כי לב של אבא שקבר ילד אי אפשר להבין בחיים. אם יש דבר בעולם, תדעו את זה, דימונה, שאין הנפש יכולה לעמוד בזה, זה אבא שקובר ילדים. הגמרא קוראת לו בשפה הזו, חייו אינם חיים. חייו אינם חיים. ומוסיפה הגמרא ואומרת, טוב מותו מחייו. אני מסתכל עליו. אני דיברתי איתו בחוץ פעם האחרונה שראיתי אותו. בלי לשאול אותו, אני יודע שאם היה עכשיו בחירה, הבן או הוא, הוא מוכן ללכת רק שהבן יחזור לכאן. אני לא שואל אותו, אני יודע שזו התשובה שלו. ולפעמים הוא מסתכל על הדור הצעיר החצוף הזה, בחוצפה הסגה הזה, שמסוגלים לענות לאבא שלהם, להתחצף לאבא שלהם, לענות לאבא, לדבר אליו בצורה לא מכובדת. אני אומר, איך אתה לא מתבייש? יש בן אדם אחד בעולם שמוכן להיכנס לקבר רק כשתצא. זה אבא שלך. יש רק אחד בעולם. אם זו אחת, זו אמא. אם זה אחד, זה אבא. שמוכן להתחלף איתך בקבר שלך, זה אבא שלך. לכל הצעירים שיושבים פה, אני לא אומר שאתם, אבל הדור שלכם חצוף. הדור שלכם אגום. הדור שלכם מזוהם. הדור שאתם נולדתם אליו, אתם לא אשמים. כי הדרדור הזה עוד התחיל לפני.
במיוחד במדינה הזו פה, שהמדינה הזו פה רוצה הכל חוץ מיהדות, תומכת בהכל חוץ במוסר וערכים ודרך ארץ. אתם בדור כזה מגעיל, דוחה, גואל. שאם לא יבוא הגואל, הגואל פה ילך ביותר גרוע. אני דבר אחד בקש מכם, ועוד לא התחלתי את השיעור. זה שאם יש לכם אבא חי, ואבא שחי וקיים, אם הוא קצת טוב אליכם, כי אני יודע שגם ההורים היום לא נורמליים, אבל אם יש לך אבא שהוא עדיין נורמלי, קצת טוב אליך, תהיה הרבה טוב אליו. תכבדו אותם. כי ההורים האלה מוכנים למות בשבילכם, למות עליכם, למות במקומכם. אל תהרגו אותם. לכל החבר'ה פה הצעירים, כי אני יודע שהמבוגרים פה שיושבים מולי, עם דעת, חוכמה, בינה, עברו חיים, הם יודעים מה זה ערך של הורים, תאמינו לי. המבוגרים שיושבים כאן, בשבילהם אבא זה אלוקים, הם לא צריכים אותי. לא חידשתי להם כלום. אבל הצעירים שפה עומדים, יושבים, אני מבקש ממכם, גם אם שכחתם, אני לא רוצה לחדש, אני מחדד לכם, לא מחדש לכם. אבא ואמא זה לא עוד אנשים. אין להם תחליף. ואם תגידי, אבא לא עשה לי, לא גידל אותי, אתה מלא שאבא זרק אותך, מי גידל אותך? מי שגידל אותך זה אבא שלך. מי שגידל אותך, גידלה אותך, זו אמא שלך. כי בסופו של דבר, מי שמגדל אותי ונתן לי והשקיע בי ולימד אותי, ועטף אותי בחום ואהבה והכיל אותי, זה אבא שלי. ואם יש לכם אבא שלא זרק אתכם וגידל והכיל אתכם, אף פעם אל תיבטו בו ותזרקו אותו או תזלזלו בו. אני מבקש ממכם. אני צועק את זה כמעט כל שיעור שלי. כי לצערי אתה רואה את הדור הצעיר הזה, אין לו טיפת כבוד, טיפת ערכים, אין להם טיפת דרך ארץ. ההורים שבשבילם היום זה כמו בנקת, כמו מקום שרק לחלוב אותו. תעריכו אותם. תכבדו אותם. תסתכלו על האבא פה. על אבא של נאוריי. שאם היה לו שאלה עכשיו מלמעלה, להחזיר את הבן ונוקח אותך, הוא לא היה חושב אפילו פעמיים. ודאי לי שהוא אפילו לא היה נפרד ממכם. הוא היה מקבל את הגזרה כאן ועכשיו ללכת, רק תחזיר את הבן שלי לכאן. תחזיר אותו לכאן. אין עוד בעולם אחד שמוכן ללכת במקומכם מכאן. זה רק אבא, לילד שיושב כאן. אבא לילד. אבא. תזכרו את זה. קהל קדוש. פה בשיעור בדימונה היום, אני רוצה לדבר על משהו שאולי בעזרת השם כולנו ביחד נתחזק בו, נתחזק ממנו. וזה מלבד המוסר שאני רוצה לדרוש פה, זה במה להשקיע אחרי שיוצאים מכאן. אז ברוך השם יש פה אנשים שמזמינים שיעורים ומשקיעים בזיכוי הרבים. השקעה הכי טובה בחיים. אבל לעצמי, במה אני משקיע? איך אני משקיע בעצמי? לא בשביל העולם הבא שלי. בשביל העולם הזה שלי. איך אני משקיע? לא בשביל העתיד לבוא אחרי 120. את זה אנחנו לומדים בהרבה שיעורים. אלא איך אני משקיע נכון ב-120 שלי. כי אף אחד לא מבטיח ציון כמה נחיה, רוני. אף אחד לא הבטיח לך כמה זמן תחיה. אבל יש הבטחה אחת בתורה שאני יכול להבטיח לך. לא כמה תחיה, איך תחיה? ואיך תחיה, השאלה הזאת תלויה בכמה אמונה תקנה. בכמה אמונה תשיג. בכמה אמונה אתה תטבע בה. כי ככל שתטבע במעמקי האמונה, פחות תטבע במעמקים של העולם הזה. תזכרו את זה. ככל שאדם מטביע את עצמו במים של אמונה, ככל שאדם מטביע את עצמו במעייני האמונה, הוא יהיה יותר צף בחיים הזה, בחיים האלה. הוא יהיה יותר חזק בעולם הזה. הוא יעבור את כל המכשולים שיש כאן. תדעו לכם, אם יש דבר שאתה רוצה ללכת הביתה, ללמוד אותו אחרי השיעור של רונן שאולוב, אם אתה רוצה להתחזק במשהו אחרי 40 דקות, 50 או שעה, שאני יושב כאן מולכם, אפילו לפעמים גם יותר. אם אתה רוצה לחזק את עצמך באיזה משהו חשוב בחיים, אני אומר לכם טיפ לכל החיים, במיוחד לדור הזה,
שיש בו צרות בלי הפסקה בצרורות. יש פה כל יום, כל שעה, כל דקה, צרה חדשה גרועה מקודמה. אני ביום ראשון דיברתי על מה שאנחנו יודעים מהחדשות. כל שעה קיבלתי הודעה חדשה על צרה חדשה. איפה ההודעות שאני לא מקבל ולא יודע? על נפטרים מהמחלה הארורה, נפטרים מדום לב שאני לא יודע. אני רק יודע על דברים כמו אסונות, כן? שריפה, פיצוץ באשקלון, תאונת דרכים. ביום ראשון כל שעה קיבלנו הודעה כזו. 3 הרוגים מתאונות אופנוע. פה האבא שיושב פה על הבן שלו, בשנת האבל שלו. אופנוע שחדר, חתך רכב לשניים. אופנוע שנכנס בדלת של הנהג של הבן. על מהירות של 200. גמר את הילד. כל שעה יש במדינה הזו כזו שמועה רעה. והיום 4 שמועות רעות בשנייה בפיגוע. באזור בנימין, 4 הרוגים, פצועים, תאונות דרכים, כל כמה דקות. אנשים שמגיעים לבית חולים לא יוצאים משם, הולכים תוך שבועות. אנשים שבאמצע הדרך נופלים כמו זבובים מדום לב. מישהו יודע כמה זמן נשאר לו פה? אף אחד. לא רוני הצדיק, ולא ציון הצדיק, ולא נתן, ולא האבא, ולא אף אחד. לא אני ולא הבן שלי ולא אבי ולא בן. אף אחד. אבל דבר אחד אני יודע. כל עוד אני חי, יש מצב אחד בחיים שהחיים שלי עדיין נשארו בגדר חיים. גם אם אני עובר טוב וגם אני עובר רע, גם אם אני שומע שמועה טובה וגם שמועה רעה. יש תנאי אחד, איך כל השמועות בעולם והצרות בעולם יתגמדו, יתקטנו ויהיו קטנים בעיניי ואני אחלוף אותם ויעבור אותם. זה כמה אמונה יש לך. כמה אתה חזק באמונה? כמה אתה מאמין שכל מה שהשם עושה, הכל לטובתך? כמה אתה מאמין שמה שקורה איתך זה לטובה? אם אדם יצא מכאן מהשיעור ויתחזק בנושא הזה של אמונה, תזכרו את זה. החיים שלו, לא משנה מה הוא עובר, יהיו חיים. יושב פה ציון שאיבד אח צעיר. אני ככה הכרתי את המשפחה הזאת, את אמא שלו, במסעדה שלו. חזרתי משיעורים באלעד, עצרתי לאכול, חיפשתי מקום בדץ. אמרו לי פה, שתבח שמו לעד שזכיתי שיש פה. יצאה לה אישה, אמרה לי, בבקשה, אני קברתי בן. אתם יודעים כמה אני שומע את זה? אני אומר את זה פעמים מול המצלמות, לא מאמינים לי, מה הכל? מה אתה מגזים? אני לא מגזים. אין יום שאני לא פוגש אבא שקובר בן. זה נהיה מחלה בכל המדינה. זה נהיה מחלה מטורפת. זה כאילו כמעט לא פוסח בשום בית. ואומר המדרש, במצרים הייתה מכת בכורות על המצרים, על כך ששיבדו את ישראל והצרו לעם. עשו לנו צרות, הצרו לנו. והקדוש ברוך הוא הכה אותם לא במכה אחת, ב10 מכות. והמכה האחרונה הייתה המכה הכי חזקה, בכורות. אומר המדרש, יגיע דור, אתה תראה דור. שהמכה של הדור הזה יהיה מכה שהורים קוברים ילדים. כמו במצרים שהורים קברו את ילדיהם. אך במצרים פסח הנגע הזה על דלתות ישראל. ולא נכנס לדלת ישראל. אך בדור שבא בו משיח, דלתות ישראל כבר אינם ישראל הם. פעם בבית יהודי היה בית יהודי. הבית היהודי היה בית יהודי. מה שהיו מלמדים בבית זה היה יהדות. מה שהיו קוראים בבית היה ספרי תורה ויהדות. מה שהיו רואים זה היה צניעות. מה שהיו שומעים זה היה קדושה. מה היום הילדים שלנו שומעים? מה היום הילדים שלנו רואים? מה היום אנשים רואים בבתים? מה אנשים היום למה מקשיבים? איך הם בבית מתנהגים? סדום ועמורה. אז הנגע הזה לא פוסח על אף אחד. כששמרנו על עצמנו, אפילו במצרים, שמרנו על הקדושה שלנו, על הצניעות שלנו, על האמונה שלנו, אז הנגע של לקבור ילדים פסח מאיתנו. אבל היום תראו, ישראל, 75 שנה אחרי שנבנתה, אתה נכנס לבתים היום, סדום ועמורה בתוך הבית. קללות אחד של השני. דיבור נגוע אחד כלפי השני.
אחים מקללים אחד את השני, רבים אחד עם השני, בזים אחד לשני. עכשיו בדרך אמרתי לחבר'ה שלי, אמרתי, בן פורת יוסף, בן פורת הלעין, בחיים שלי לא זכור לי, שמכל ילדיי, לא זכור לי שהם רבו אחד עם השני בחיים, לא זכור לי שהם היו ברוגז אחד עם השני, לא זכור לי שהם הרימו ידיים אחד על השני, אף פעם. לפני, מדי פעם צוחקים בבריכה וזה וזה, כמו, כמו כזה התאבקות וזה, אבל בחיים ציון, לא היה הרמת יד של ילד בבית אצלי על ילד שני. לא היה דבר כזה, לא מדבר איתך ברוגז, או שם לך רגל, או פוגע בך, או מקלל אותך, בחיים לא היה דבר כזה. תפגע באחד מהם, כולם יפגעו בך. אתה תעסק עם אחד מהם, תעסקת עם כולם. זה מה שהשם רוצה. אחדות בין האחים. צניעות בבתים. שיחה יפה, דיבור לא נגוע. היום אתה נכנס לבית, האמא ליד הילדים הולכת עם תחתון וחזייה. האבא עושה ג'וינטים ליד הילדים שלו. אתה נכנס היום לבתים, האמא בערב מגיעה מסטולה משיקורה. יוצאת למקומות, רוקט עם חברים של אבא שלו. הולכים לאירועים מעורבים. אומר הקדוש ברוך הוא, במצרים, אצל פרעה, שהייתם עבדים. איך שמרתם על האמונה ואיך שמרתם על עצמכם? אז כל המכות שהגיעו לא נפלו עליכם. והמכה הגרועה לא נפלה בתוך ביתכם. אבל היום אנחנו בחרנו את השם יתברך. זרקנו אותו מאיתנו. העפנו את המשפטים שלנו ואת המשפטים שלו ואת החוקים שלו ממנו, מאיתנו. אנחנו ממש מתנהגים כמו במצרים. הכל מותר, הכל אפשר. מתאכזרים לאנשים כמו פרעה שהתאכזר לאחרים. לוקחים להם, מוצצים את דמם, משפילים אותם, רומסים אותם, דורכים עליהם, מסתכסכים, מאיימים, מלשינים. אתה רואה ממש, מצרים. בלי פירמידות. בלי פרעה, כל אחד נהיה פה פרעה. משתמש בו, זורק את ההוא, משפיל את ההוא, דורך על ההוא, מלשין על ההוא, רומס את ההוא, גומר את ההוא, לוקח מזה, מעביד את זה, שעבד אליו את זה, נהיינו פרעה. ופרעה, מי שפרעה הוא מצרי, ומי שמצרי הדלת שלו, היא לא דלת של מסירות נפש על יהדות. אז המכות נופלים בתוך ביתו. לשם הגענו, אומר המדרש. דור שבא בו משיח, לא פוסח עלינו. המכת הבכורות, מכה שהורים קוברים ילדים. למה? כי אומר המדרש, מכרנו את הקדוש ברוך הוא. הפכנו להיות כמו במצרים. הפכנו להיות לא עבדים במצרים, אלא המצרים עצמם שועבדים. לכן שכתוב ביציאת מצרים שיצאו איתנו כל הערב רב, הערב רב נדבק בנו. מה זה נדבק בנו? רוצה שנהיה כמו המצרים, שנתנהג כמו המצרים. ובסוף יש לנו בית את כל המצרים. את כל הקשיים, את כל המכות, כי מכרנו את הקדוש ברוך הוא. זרקנו מאיתנו את הקדוש ברוך הוא. כל האיש הישר בעיני, כל אחד עושה מה שנכון לו. כל אחד קובע לעצמו הנהגה, דרך, הלכה, צורה. כל אחד קובע לעצמו מה נכון לו. יש אחד שקובע מה נכון. אבא שבשמיים. מתי פסקו הצרות רבנו? לא יודע. אין לי תשובה. אבל יש תשובה לתורה. שנחזור להיות כפופים למי שאמר והיה עולם. שנחזור בתשובה שלמה. כן, דימונה? זו לא מילה גסה. זו המילה הכי אהובה בתורה כולה. שנחזור בתשובה שלמה. ולחזור בתשובה שלמה זה לחזור להיות בן אדם אנושי, מאמין, אמוני, ערכי ומוסרי. ולא כמו שנראים היום. שגוזלים אחד את השני ועוקצים אחד את השני ורומסים אחד את השני ומדברים רע אחד על השני ושופכים אחד את השני פה. אתה מסתכל על דור של דור אחד אחורה, שתי דורות אחורה. אחד להורים קברו ילדים. אחד להורים קברו ילד. אתה היום נכנס לעיר. כמעט כל רחוב יש אבא שקבר ילד. זה מחלה.
אתה היום קם בבוקר, אתה לא יודע עם איזה בשורה רע אתה קם, ומה מחכה לך במהלך היום. הגענו לדור שאם עובר עליך היום בלי בשורה רע, זה ניסים גלויים משמיים. אם הבן שלך היום חוזר הביתה, אחרי שהוא עלה על הכביש, או יצא אפילו, ירד במדרגות, והוא חזר הביתה בריב שלם, זה ניסים משמיים. זה לא מובן מאליו. ילד נכנס למקלחת, ויוצא מהמקלחת עם מגבת, עם חיוך, זה נס משמיים. ילדים המחליקים במקלחת, שוברים, נופלים על איזה מקום בראש, צמח נשאר ל-40 שנה. היום טוב לא מובן מאליו. דימונה, אם היום יש לכם בשורות טובות, ואין לכם בשורות רעות, ואם ברוך השם אצלכם כולם בריאים, ולא חס... זה ניסים. לכן אדם שעוד לא חווה את החוויה הזאת על בשרו, שיתעורר, שלא יתרחק מהשם, שלא ילך נגד השם, כי בסופו של דבר, אתה השם במה שהפיל עליך השם. כי הקדוש ברוך הוא לא פוסח על אף אחד. הקדוש ברוך הוא לא מחליק עד הסוף, הוא מחליק, אבל הוא מחכה. ושהוא נגמר לו כבר הזמן, נגמר הזמן. לכן חכם עיניו בראשו. מי שפה חכם, צעיר, מבוגר, לא משנה באיזה גיל. כל עוד הנר דולק, תמיד אפשר תקן. אל תחכו שתבוא המכה ואז נתעורר. אל תגידו, כבר, אני כבר לא, מי שאני, אף אחד לא, אני אין לי תקווה, לא נכון. אם אתה עדיין כאן, סימן שהשם רוצה אותך. זה הזמן לשוב, לחזור בתשובה, לשנות את הדרך הקלוקלת. רבותיי, ציון אהוב שלי, היום אני אומר לך, לשמוע בשורה טובה זה נס. היום לשמוע אדם שהולך לו הכל טוב ומצליח זה נס. היום אדם שעובר לו היום בלי בשורה רעה זה נס. תזכרו את זה. כמה אדם צריך להעניק את עצמו ולהגיד תודה להשם שעבר על היום בלי בשורה רעה. להגיד אבא תודה שהיום לא שמעתי בשורה רעה. אדם שהם יוצא מהשיעור הזה עם דבר אחד אתם תיקחו מכאן, ובזה זכיתי, לפחות לשם כך הגעתי, זה צאו מכאן עם רצון ללכת ללמוד אמונה. כי אנחנו לא יודעים מה עוד מתקרב עלינו בחיים. אנחנו לא יודעים מה עוד צופן לנו עתיד. ואם ניקח את השנים, ככל שהם עוברים, ככל שהזמן עובר, אני לא ראיתי בגרף שנהיה טוב יותר. הלוואי והייתי טועה. אבל בגרף של המוסר והצרות והיסורים והערכים ומה שקורה כאן, המכות שנופלים כאן, בגרף הזה זה תמיד יורד למטה. זה אף פעם לא עולה. לא נהיה פה יותר טוב. לא נראה שהולך להיות יותר טוב. אבל לפחות אצלך בפרטי שיהיה טוב. אצלך בחיים האישיים תעשה שיהיה טוב. אתה יודע איך עושים את זה? שנים. חוזרים בתשובה. ומתחזקים באמונה. כי בחיים הכל עובר בתנאי אחד, שאתה מחזיק באמונה שזה לטובה. כי אם לא תחזיק באמונה, כל דבר קטן יפיל אותך. כל דבר קטן יזיז אותך. כל דבר קטן יגרום לך להתאבד או להתאבד. כי מי שלא מאמין, לא יכול לעבור ולהתמודד. אם יש דבר אחד, דימונה, שאני הכי רוצה שניקח מהשיעור שלנו כאן היום, תתחזקו באמונה. לכו הביתה, תפתחו שיעורים באמונה. לכו לחנות של יודאיקה, תקנו ספרים על אמונה. לכו, שבו ביום, קחו שעתיים ביום, תקשיבו לי, תעשו טובה לעצמכם. שבו שעתיים ביום ספר אמונה. כי אתה לא יודע מתי תגיע הבשורה הקשה, אתה לא יודע מה נופל עליך מחר, אתה לא יודע מה יקרה עוד שנייה. אנשים לא מוכנים לרעה. והעולם הזה, כמו שהוא נראה היום, מחייב אותנו להיות מוכנים לכל בשורה. טובה עוברת תמיד טוב, אבל קשה, אתה לא יודע מי עוברת. אם אתה חי באמונה, אתה עובר אותה. אני אומר לכם, אם יש דבר אחד שאני רוצה שתתחזקו בו ביותר, תתחזקו בו באמונה, רוני. באמונה שהכל לטובה. אנשים יכולים להגיע למצב בחיים שמאבדים את זה. הם מתייאשים, הם לא מחזיקים מעמד. אתה יודע, הגמרא אומרת בסוף הדורות איך העולם ייראה, ואז היא מסיימת, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. ושואלים רבותינו, חכמינו שואלים, למה להישען? למה לא לשבת? למה לא להיות? למה לא לשכב? למה לא לעמוד? למה לא גב?
למה להישען על אבינו? מה זה להישען? מתי אדם נשען, ציון? רוני, מתי אדם נשען? מתי אדם צריך משענת? כשקשה לו. אז הוא צריך משענת. יפה, מה עוד? מה התשובה? מה השם שלך תזכיר לי? רמי. רמי, מתי אדם צריך להישען? במצוקה. מתי עוד נשענים? רוני, מתי? עייפים, מצוין. זו התשובה של הגמרא. יהיה דור של עייפים. יהיה דור של מיואשים. יהיה דור של עייפים מהחיים. אני מכיר אנשים רחוקים אומרים לי, כבר מגעיל אותי החיים. כבר אין לי כוחות. מיואש. אומרת הגמרא, אם יגיע דור שאתה רואה דור שלם מיואש, עייפים, זה דור שהם צריכים משענת. ואין לנו על מי לשען, אלא על אבינו שבשמיים. אתה רוצה משענת טובה בחיים? אתה רוצה להישען על מישהו שיחזיק אותך עדיין עומד בחיים? האמונה של הקדוש ברוך הוא. מי שחי פה בלי אמונה, אני לא מקנה בו, אין לו חיים. כי בחיים קורים דברים. אדם עם אמונה, נכון, הרוח תזיז אותו. אבל הוא רך כקנה. הוא רך, הוא חי באמונה, הוא רך כקנה. נכון, זה מזיז אותו, אבל הוא חוזר להיות איתן. אדם שהוא חי בלי אמונה, קשה, אין לו אמונה, הוא עומד חזק, הוא חושב שהוא חזק, יש לו יסוד חזק, בוא נגיד הוא עשיר, הוא מצליח, לא משנה מה, הוא בטוח ששום דבר לא יזיז אותו. אבל רוח אחת חזקה בחיים שתגיע, תשבור אותו, תפרק אותו, תמית אותו. אדם שרוצה לחיות יהודי טוב, יהודי נכון, יהודי אמיתי, לא משנה יש לך או אין לך, חיה באמונה. כי אם יהיה לך אמונה, גם אם אין לך, תרגיש שיש לך. כי יהודי שלא חי באמונה, יכול להיות שיהיה לו, והוא ירגיש שאין לו. כי אין לו אמונה. לא משנה מה עובר עליך. על שניהם שעובר בשורה טובה, הלא מאמין ומאמין, נהנים. אבל שבא לו בשורה קשה, המאמין מחזיק מעמד, הלא מאמין נופל. ולא משנה מה יש לו. כל החיים האלה, אדם צריך ללמוד אמונה. להתחזק באמונה. אומר דוד המלך, דרך אמונה בחרתי. דוד המלך קבר בן, חי באמונה. אתה יודע, צחי, דוד המלך, שבישרו אותו שהבן שלו על ערש דווי, אז הוא הלך, ישב על הרצפה והתפלל. הוא בכה. הוא לא אכל. הוא זעק לקדוש ברוך הוא. אבא, תציל את הילד שלי. אבא, תחיה את הילד שלי. והקדוש ברוך הוא לקח את הילד הזה. דוד המלך הגיע ואז התבשר בשורה קשה, אמרו לו, הבן, הלך. אתה יודע מה עשה דוד? נכנס להתקלח, טבל במקווה, התלבש בגדים יפים, ביקש מאשתו סעודה טובה, ישב ואכל. יצא לבית מדרש והתחיל ללמוד תורה. אמרו רבותינו, לא הבנו, מה הדרך של דוד? מה, הוא השתבש? מה, הוא משיג אני חס שלום? לא הבנתי. שילד היה חי, התאבלת עליו. שילד מת, אתה הפסקת להתאבל? אומר דוד, זו דרך המאמינים. כל עוד הילד היה חי, עשיתי הכל כדי שהשם ישאיר אותו חי. אבל עכשיו שהוא כבר לא חי, לא מספיק שהוא מת. מה, גם אני אמות? שהיה מצב שהוא יחיה, עשיתי תעניות, ישבת על הרצפה, התעניתי, קראתי שמיים. אבל אחרי שהתבשרתי בשורה שהוא כבר לא כאן, הוא לא כאן, הוא לא יחזור. מה, גם אני אלך מכאן? מיד הלך, מיד קם מהבלות שלו, התקלח, הסתדר, התלבש ואכל. זו דרך האמונה. אם יש סיכוי להציל, אני עושה הכל. אבל אם זה הלך ממני, אני לא נופל לעצבות. אני קם והולך. תדעו לכם, כל החיים זה דוד המלך להיות. לא משנה מה אתה עובר. כל עוד יש אפשרות להציל, קרא שמיים תציל. אבל אם השם לקח, הלך, אל תלך גם אתה. קום על עצמך. צריך ידע לך. אחד הדברים המשמחים ביותר שאתה יכול לעשות למען הבן שלך, בשמיים, ותזכור את זה. עד גיל 20 אומר הזוהר, אין דין לילד. זה
אני רוצה שתזכור את זה. אם אתה רוצה לשמח את הבן שלך בשמיים, תהיה שמח בארץ. אם אתה רוצה לעשות נחת רוח לבן שלך למעלה, תהיה שמח כאן למטה. תדע לך. אני רוצה שתדע לך משהו שהוא לא קל להגיד אותו. אני יודע שהוא לא פשוט שאני אומר אותו. תזכור את זה. אל תשאל שאלות. כי אחרי 120 שלך, אתה תקבל תשובות שאתה תשמח מהן. אתה יודע, הגמרא אומרת שהיה אדם אחד, אתה לא תאמין. תקשיב. היה אדם אחד שעבר טרגדיה. טרגדיה קשה. ואז התגלה לו אליהו הנביא. אמר לו, אל תשאל שאלות השם. אבל למה ככה לקח לי? למה הוא לקח לי? אמר לו, תקשיב, אם תשאל שאלות אני אף. אתה קיבלת זכות שאני בא אליך. לך איתי יד ביד, אם תשאל שאלה, אני אף ממך. אבל למה הוא עשה לי גם? תקשיב, עוד פעם תשאל, אני הולך. אתה רוצה לדעת את התשובות? באתי לענות לך, בתנאי שאתה לא שואל שאלות. אמר לו, בסדר, אמר לו, בוא איתי. אמר לו, בוא. דפקו באיזה דלת. שלום. שלום. אני והוא פה שני עניים. אנחנו שני עניים רוצים לאכול. יש מה לאכול? אז הבעל אומר, האמת, אנחנו עניים, אני ואשתי, אין לנו ילדים. האמת שיש לנו פרה פה בחוץ. חלב, אני אעשה לך, אתה רוצה? הלו, תודה רבה, תודה רבה על החלב. בואו, כנסו, בואו, למה אתם עומדים בחוץ? בואו, כנסו. נכנסו הביתה, רוני, אין כלום. אין אוכל, אין שתייה, אין פירורים על השולחן. אליהו הנביא יושב עם הבחור הזה, עם הצדיק הזה. אומר לו, לא לשאול שאלות. לשאול שאלות. הולך, מביא לו כוס חלב מהפרה, אומר לו, שתה לסובע, לחוויה. ברך שהכל נהיה בדברו שותה. תשנו פה! אמר לו, תודה. תלונו פה, אני אסדר לכם משהו, אני הולך להביא לכם תבואה בבוקר, בואו, תהיו פה. כבר נכנסתם, צמחו אותנו. ישנו. בבוקר קמו, אמרו תודה רבה, הלכו. הביא לו בקבוק חלב, כיכר לחם. אמר לו, פרוסה, תספיק לי עם אשתי, זה שלך. שיהיה לכם לדרך. איזה מעשה יפה. הוא בא לשאול אותו שאלה, רצה להגיד לו, נו, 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 תראה אנשים טובים, למה הם עניים? בא לשאול אותו שאלה, אמר לו, שאני דמת רוצה לשאול. אם תשאל, אני הולך. אמר לו, טוב. הלכו קילומטרים, הגיעו להרצליה פיתוח. כפר שמריהו. כן. איך הגעת לדלת? קרא לשומרים, לשוטרים. באו, עצרו את שניהם. מה אתם עושים פה? באנו... באנו לבקש עזרה. מי הרשה לכם להיכנס בשער? אתם רוצים את הבעל הבית. יוצא הבעל הבית. אתה מכיר אותם? לא. מה זה זה? הם פורצים את הגדר, פרצו גדר. תענישו אותם, קחו אותם לכלא. אבל אבא, אנחנו רעבים, לא אכלנו כלום. שום דבר לא אכלנו. בבקשה. תן לנו משהו לטעום. גנבים, צאו! עשירים. יצאו. אמר לו, שלא תשאלתי שאלות. אל תגיד עכשיו, עשירים, הנה, ראי, לא. תשאל, אני הולך. אומרת הגמרא, חזרו לעיירה של העני. רואים את העני יושב בחוץ בוכה. אומרים לו, השני אלה, אליהו הנביא והצדיק הזה, אומרים לו, רבנו, וכי, למה אתה בוכה? אמר לו, הפרה שלי. מה קרה לפרה? אמר, הפרה שלי מתה. מה קרה? קמנו בבוקר והיא הייתה על הרצפה שחוטה.
ההוא בא להגיד לו, נו, אתה רואה? אמרו, אמרנו, תשאל אותי, אני הולך. אל תשאל. חזרו לכפר שמריהו, להרצלי הפיתוח. אומרת הגמרא, מה ראו שם? אומרת הגמרא, ראו שהוא מתחיל לבנות שש קומות על איזה שטח שהיה לו פנוי. באו סינים. כנראה בנו לו את זה ביומיים. ביום שהוא הלך, ביום שהוא חזר, הרים יסודות לשש קומות. הרים רגליים, זה באותה, תה, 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 תה. אמר לו, בטח, אתה רוצה לשאול אותי איך זה קורה, אה? אמר לו, מתי אני יכול לשאול אותך כבר שאלות? יש לי מלא. אמר לו, אל תשאל, אני אגיד לך מה. אל תשאל! אם תשאל, אני אלך. אמר לו, עכשיו תקשיב. אני יודע שאתה רוצה לשאול אותי, איך זה זה שנתן אין לו, ועוד הפרה נלקחה ממנו. וזה שלא נתן יש לו הכל, ועוד בונה שש קומות. זה אתה רוצה לשאול? אמר לו, כן. אמר לו, תקשיב. כשנכנסנו לזוג העני הזה, אז היה גזרה מעל אשתו, שבבוקר יצטרך ללכת לחלוב את הפרה, והיא תיפול במדרגה ותמות במקום. אז הקדוש ברוך הוא על הצדקה, על הטוב לב שעשה איתנו, לקח את הפרה במקום את אשתו. אומר שבאנו לעשירים, העשירים האלה הם כל כך יש להם עין צרה, שהקדוש ברוך הוא החליט להפסיק להם את העושר. מה? ראה אותם, בחן אותם, שבאנו, זה היה הבחינה שלהם. אם היו עוזרים לנו, היה מטיב איתם. כמו שהטיב עם האלה. רק מה עשה? בנה להם שש קומות. אתה יודע על מה הם בנו שש קומות? על שטח אדמה שמתחת יש מכרה זהב שיכול להחזיק חצי מהעולם עד סוף הדורות. עכשיו שהם יבנו שם את השש קומות, הם לעולם לא יחפרו מתחת וימצאו את הנכס הגדול הזה. כי מי שאינו צרה, הקדוש ברוך הוא מצר לו. ומי שידיו פתוחות, הקדוש ברוך הוא מרחיב לו ומציל אותו. אין סתם בעולם. שהבן שלך כבר לא כאן, יש לזה סיבה. יש לזה סיבה. אל תשאל אף פעם שאלות השם. אתה יודע למה? כי כל מה שקורה כאן, קורה לטובה. רק אתה עכשיו לא מבין את זה. אני תמיד אומר בסוכות אבלים, אף פעם אני לא בא לתת תשובות על שאלות. אני רק בא טיפה לסמך את הלבבות ולנחם אנשים. זהו. אין תשובות. למה? רק הקדוש ברוך הוא יודע. איך ממשיכים מכאן? רק אמונה. רק אמונה, צחי. תזכור את זה, אהוב שלי. רק אמונה. אתה רוצה להטיב עם הבן שלך? דבר ראשון. תלמד אמונה. הנה נאוריי, אהוב שלי, אני לומד אמונה. הנה נאוריי, חיים של אבא, אני לומד אמונה. אני יודע שאתה נמצא במקום יותר טוב. אני יודע שאתה, הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה יושב לידו. אני הלוואי אגיע למקום שאני יושב לידו קרוב. אתה יושב לידו, חיים של אבא. חיה באמונה. אבל למה בגיל כזה? אל תשאל את השאלה הזאת. אתה יודע, יש אוטובוס. אוטובוס יש לו 60 תחנות. אחד יורד תחנה הזו, אחד תחנה הזו, אחד תחנה הזאת, אחד יורד בסוף. לכל אחד בחיים יש תחנה. זו התחנה שלו. זו התחנה שלי. אל תשאלו שאלות. יש פה חבר'ה צעירים, החיים עוד לפניהם. החיים עוד לפניהם. הם הולכים לעבור ימבה של ניסיונות. ימבה של מבחנים. אנשים היום זה לא כמו הדור שלכם, המבוגרים. לא משנה מה הם עוברים, הם עוברים. היום דור צעיר, קצת קשה לו, הולך לים קופץ. קצת לא מתאים לו, עושה סמים, משתחרר. קצת לא נשמע לו טוב, לוקח חבל תולה. קצת משהו לא זה, בצבא, לוקח נשק דורך, נותן בראש. אתם יודעים כמה חיילים בשנה מתאבדים בצהל? הדור שלהם חלש. הנפש לא מחזיקה את זה. הוא חייב להשתחרר ולצאת מזה. אז הוא פוגע בעצמו. בדרך כזו או אחרת. איך אדם יכול להשתחרר מכל המצבים הקשים בחיים בלי להיפגע ולפגוע יותר משהו כבר פגוע? רק אמונה. רק אמונה. רק אמונה. לכן דוד אמר צריך, דרך אמונה בחרתי. באיזה דרך ללכת? רוצה להיות עשיר? טוב, גם עשירים קבלים מכות. רוצה להיות עני? גם לעניים לא פשוט. גם להם יש צרות.
רוצה להיות יפה, היפים בסוף פצועים. רוצה להיות עם קול מדהים, רוב הזמרים גמורים. מה אתה רוצה? באיזה דרך? מה אתה רוצה? רוצה עסקים? רוצה מה? הם לא מקבלים צצות הבעל עסק? באיזה דרך אתה רוצה שאני הולך איתך? לאיזה דרך? רוצה להיות... מה אתה רוצה? איזה דרך? אומר דוד, דרך אתה עושה אבא. דרך אחת אני רוצה. דרך אחת אני בוחר אבא. איזה דרך? דרך אמונה. לא משנה איפה תזרוק אותי, רק תן לי להיות מאמין בך. לא משנה איפה תזרוק אותי אבא. תן לי שיהיה לי אמונה בך. אבא, אתה שם אותי בצוהר, בבית האסורים. רק תשים אותי עם אמונה. כי אני בבית האסורים עם אמונה, אני אכתוב 100 ספרים. בלי אמונה אני אתאבד. באיזה דרך אתה רוצה ללכת? דוד, אומר לו, אבא, אני רוצה דרך אמונה. בדרך אמונה בחרתי. דבר אחד תבחרו. אמונה. אחרי השיעור הזה, אם יש מה שאני רוצה שתקחו אתכם, לכו תלמדו אמונה. נתן, עוברים הרבה בחיים האלה. מי כמוך יודע, החיים האלה זה... עוברים. כל גליך ומשבריך עליי עברו. אבל איך עוברים את הגלים והמשברים? אמונה. אומר הקדוש ברוך הוא, אמונה זה לצוף במים עמוקים. תראו אונייה, איזה עומק יש מתחתה. בזכות מה היא לא טובעת? אתה מתמלא באמונה. יש לך אוויר. מה יש באונייה? יש לה נפח. יש לה עוצמה. היא לא טובעת. תעשה בחור. נגמר לה האוויר, מתפנצ'רת. היא טובעת. טיטניק שלם יכול לטבוע. כי הוא קיבל מכה באמונה. בפרונט. תראה בן אדם, הוא יכול לחיות. רבי יוחנן אומר את הגמרא. קבר 10 ילדים. והיה הולך עם העצם של האחרון. הולך לבתי אבל ומחזק הורים שקברו ילדים. אמרו לך, אתה עושה את זה. אמר להם, אמונה. אמונה. אני מכיר אנשים שהיו בחובות של 17 מיליון שקל. 18 מיליון שקל. לא ראו את האור. התחיל ללמוד אמונה, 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 אמונה. והתחיל להאמין שהקדוש ברוך הוא יציל אותי. השם יושיע אותי. ובא איזה מישהו והוציא אותו והושיע אותו. הוציא אותו והושיע אותו. יכל להתאבד. יכל לברוח. איך בסוף הגיע לו ישועה? תחילת ישועה, תחילת מתנה של השם, תחילתה אמונה. תתחיל להאמין, תחיה באמונה, גם הישועה, גם המתנה תגיע. כי אמונה זה מתנה בפני עצמה. לכן לא כתוב אדם באמונתו יחיה. זה המצאה של כל הכופרים. כתוב צדיק באמונתו יחיה. כי צדיק הוא חי רק בזכות האמונה שלו. כי צדיקים עוברים הרבה משברים. צדיקים עוברים מלא ניסיונות. איך הם שורדים? אמונה. צדיק באמונתו יחיה. אי אפשר לחיות בלי אמונה. לכן צח יעוף שלי, כל הקהל כאן שיושב כאן, אם אתם רוצים לחיות חיים, אם אתם רוצים לשרוד את החיים, אם אתם רוצים לקום ועדיין להיות חיים בחיים, קחו על עצמכם לראות שיעורים, לקרוא ספרים, להתחזק בנושא אחד. אמונה. אמונה, אמונה, שאתה חי באמונה, אתה חי. לכן יש פסוק שנקרא חי באמונה. כי חי באמונה זה חי. לא משנה מה עובר עליך, אתה חי. בנקים התקשרו, זה, נו תישבר, זה יעזור לך. נו עכשיו יש לך לחץ מהזה וזה וזה וזה, יעזור לך. דוד המלך אומר, לא הבנתי. אני התאבלתי שהיה אפשר להציל. אבל שראיתי שזה כבר אי אפשר, למה להתאבל? הלך, גם אני אלך. עכשיו צריך לקום. עכשיו צריך להמשיך ללכת. הקדוש ברוך הוא לא סתם לא נתן לאדם עיניים מאחורה.
שאף לא נסתכל אחורה. תזכרו את זה. ולא סתם, אנחנו לא יכולים לסובב את הראש עד הסוף אחורה. כי אין מה להסתכל אחורה. שני דברים הקדוש ברוך הוא לא נתן לאדם. לא עיניים מאחורה, ולא לסובב את הראש עד הסוף אחורה. סובב עד לכאן, יותר מזה אתה לא יכול. למה? אל תסתכל אחורה. אדם מאמין רק קדימה. לא, אבל אתמול רבנו ככה, אתה צודק, קשה. נו מה? תיכנס למחשבות ותעמיק במחשבות, אתה תיפול. תיכנס עכשיו לכל מיני, אתה תיפול לחרדות. אתה תיפול למחשבות, אתה תיפול לדמיונות, אתה תיפול ל... אתה תפר... די, צא. איך יוצאים מזה? אמונה. איך אמונה? קדימה. אתה לא רואה חבר הקדוש ברוך הוא ברא אותך? לא סתם ברא אותך. שהמוח מעל השה, מעל הלב. למה? צריך לתת לב, אבל גם תפעיל את השכל. המוח יותר גבוה מהלב. צריך לדעת לחשוב עם הלב. אל תלך עם הרגש. אתה תיפול. לך עם השכל ואז תפעיל את הרגש. קדוש ברוך הוא, לא סתם יצר את הימין יותר חזק משמאל. כל דבר יש סיבה. וזה הוא גם לא יצר עיניים מאחורה וראש מסתובב עד הסוף אחורה. כי אני לא רוצה דבר אחד שתעשה. אני לא רוצה שתביט ותסתכל ותסתובב אחורה. רק קדימה. ומי שהולך רק קדימה, זה אחד שחי באמונה. אדם חייב לחזק את עצמו. יש אנשים, לצערי, כל היום רק שרירים. רק שרירים. מתנפח. בבקשה, מרים. מרים. 100, 120, 130. נהיה לו יד. השתבח שמו לעד של ראש. בן פורת יוסף. כל... בן פורת. לא, כפרה עליך. אתה בסדר, גוש גוש. לא. מה, ליאור גניש, היה מר עולם ומר זה. הוא אחד הקרובים אליי. בן פורציו נפוח וזה, השתבח שמולד, מתנמן וזה, השתבח הבורם. אבל אפילו הוא אמר לי, רבן, אם יש דבר אחד שאני רוצה להיות נפוח בו, זה אמונה. למה? אתה יכול להיות עם שרירים, רוני. חץ יום חדר כושר. אתה בא, כול חמד, שצ'אפת, אתה עושה. טלפון אחד. ככה וככה וככה. כול. התפנצ'ר. פתאום אתה רואה את השריר שלו, נהיה בצק עלים. אין, אין דבר שמולד. פתאום אתה רואה את הברית שלו, כמו בלון שהיא פוצץ של הסרוכים האלה, בן פור. מה קרה? אתה רואה אותו אחרי שנה, בן פורת יוסף, השריר הפך להיות בן פורת יוסף, שומן של קבליה. מה קרה? אין בעיה שתתחזק. תתאמן, מה אין בעיה? זה בריא. ההפך, אדם שלא מתעסק בספורט כל יום כמה דקות או איזה שעה, זה אדם שמאבד את הבריאות שלו. ההפך, אדם שיכול להרשות עצמו שעה ביום הליכה, שעה ביום טניס, עם הילד, אני עם הבן שלי היום בן 15, כפר עליו. עסקתי היום, טניס שחקנו היום, צהריים, שעה, משתיים עד שלוש, שעה טניס, זה משחרר, זה כיף. אדם צריך כל יום שעה לתפל את הגוף שלו, להתאמן. אבל לא לשכוח להתאמן בדבר הכי חשוב. לאמן את הנפש, את הנשמה שלך, אמונה. כי תראה מה אתה עובר. תראה מה אחרים עוברים. כל אחד ואחד שיושב כאן עובר משהו. הבחור ההוא מאחורה עובר משהו. הבחור כאן עובר משהו. כל אחד עובר משהו. איך עוברים את זה? רק אמונה, ציון האהוב שלי. רק אמונה. לכן כתוב, אשרי המאמין. מה זה אשרי המאמין? לא אשרי העשיר, אשרי החכם, אשרי המצליח, אשרי היפיופי, אשרי החתיך, אשרי ההורס. לא. לא אשרי הגאון ולא אשרי הרבנית. לא. אשרי המאמין. זה יש לו אשרי. אשרי ארוך. אתה מבסוד, אה? תן לי עליו איזה זום זה. לא יתפנצ'ר לנו בו אחרי השיעור, בן פורד עליהם, בן פורד.
רמי, זה הנושא של החיים. כמה צריך להתחזק בזה? אמונה, אמונה. לנפח את השריר של האמונה. זה יחזיק אותך כל החיים. לא משנה כמה תחיה. לפחות אתה תחיה בחיים שלך. זה חיים. בסדר, קהל קדוש? אם יש שאלות עד לכאן, אני אתן לכם אפשרות לשאול שאלות. מי שרוצה לשאול שאלה, באהבה. יש לך איזה ספר של אמונה שאתה ממליץ? שאלה יפה. תרשום את השאלה הזו לארגון, ואני אשלח לך בלא נדר, דרך הארגון אני אשלח לך כמה וכמה שמות של ספרים שתקנה. בסדר צדיק שלי? קודם כל, ספר ראשון, קל לקריאה, זה ספר של הרב הגאון ישראל יעקב לוגסי. נקרא חי באמונה. בסדר אהוב שלי? יש, תרשום את זה רגע, תרשום את הספר הזה, תראה לי אם זה הספר הזה, אני אגיד לך אם זה כן. חי באמונה, הרב יעקב ישראל לוגסי. התחזקנו קצת? כן, התחזקנו קצת? שכל השיעור תורה הזה יהיה לעילוי נשמת נאוריי בן ליאורה, בני בנימין בן איריס, ולהבדיל להבדיל לרפואת חני בת תמר, שהקדוש ברוך הוא יברך אותה ברפואה וחיים, אמן ואמן, רפואה לכל חיילי צבא הגנה לישראל, ולכל הפצועים בפיגוע, ובכלל בתקרית שהייתה בג'נין, הקדוש ברוך הוא יברך את כל חיילינו שיסעו לשלום ויחזרו הביתה לשלום, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שתבוא הגאולה במהרה בימינו, ונעבור את כל הניסיונות האלה בהצלחה, באמונה ובקלות ובמהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, אני בכל זאת מתעקש, אולי יש שאלה על השיעור או בכלל שמישהו, אני כבר בדימונה, אז אני לא כל יום כאן, למרות שנשמע שאני כבר פעמיים בשבוע מגיע לכאן, אבל אם מישהו רוצה לשאול בכל זאת שאלה, אם רוצים לשאול, תשאלו. על כל נושא. אתם אומרים לי, יאללה, אני חווה איתה, אה? רוני, התחזקנו קצת? כן, התחזקנו קצת? כן, לחיות באמונה, להיות בשמחה. מה רמי, מה מותק? מה? אתה מפיל על רוני. יאללה. סגור. סגור. קהל קדוש דימונה, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052 לצופים בבית, 052-977-1033. מי שרוצה לדעת מתי נהיה שוב בדימונה, להיות מעודכן, פלקטים, כתובות וכל העדכונים, ב-050-63-2223. דימונה, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.